זו התגובה. מכאן למוסף כאן כלכלי, ובמרכזו מערכות הצבעה ממוחשבות. בישראל מפתחים טכנולוגיות חדשות שיאפשרו להצביע באמצעות המחשב, לא עוד הצבעה בקלפיות ופתקים במעטפות. אבל בעוד במדינות אחרות בעולם מתעניינים מאוד בחידוש הזה וגם רוצים בו, בישראל מצננים את ההתלהבות ומעדיפים את הדרך הישנה. הכתבה של שירה הדס נקר. אנחנו אוהבים לראות בישראל מדינה מתקדמת, מדינת הייטק, סייבר, טכנולוגיות העתיד, אבל ביום הבחירות לקלפי מקרטון עדיין נכנס פתק מנייר. כמה אנשים יש לכם בתור בכל רגע נתון בערך? הטכנולוגיה כבר קיימת, במפלגת העבודה אימצו אותה. פה אנחנו רואים בעצם הצבעה בלייב של הפריימרי של מפלגת העבודה. כל העמדות פה הן ממוחשבות. אנשים מגיעים ומצביעים מאחורי מסך מגע, שבו הם יכולים לממש את ההצבעה שלהם בצורה דיגיטלית. ההצבעה הממוחשבת מאפשרת מעקב בזמן אמת. הנתונים בעצם מגיעים כל דקה, מתעדכנים על כל 200 העמדות שיש בשטח. קלפי נוסעת, קלפי חושבת. יש פעמים שטוענים, שוב, כל טענות, לכאורה, שקלפי שנכנסת לרכב ועוברת למקום אחר או נוסעת לאתר ספירה מרכזי, עלול לקרות בה כל מיני דברים. במערכת מחשוב אי אפשר לעשות דבר כזה. אבל למה להסתפק בקלפי ממוחשבת, אם אפשר כבר היום להפעיל בישראל קלפי ביומטרית? שירה, ברוכה הבאה לקלפי שלנו. עכשיו אנחנו נבדוק שאת באמת יכולה להצביע כאן. כמו שאת רואה, יש פה רשימה של כל הבוחרים. בואי נראה. אני מפקירה את האצבע שלי בשביל העניין הזה. כאן זה דגימה חיה מהבוחר עצמו. אין אפשרות, א', לבחור יותר מפעם אחת, אין אפשרות שאנשים שבאמת לא חיים יצביעו בתהליך הדמוקרטי הזה. הצבעתך נרשמה בהצלחה. המחשוב יכול לשנות את יום הבחירות עבור כולנו. ספר בוחרים וירטואלי יאפשר לכל אחד להצביע בכל מקום, אפילו בחול. ההזדהות באמצעים ביומטריים תמנע כפילויות והתחזות. המערכת תאפשר לאתר בעיות בזמן אמת, אפילו זיופים, והתוצאות יתפרסמו ממש בתום ההצבעה. לא עוד לילה לבן. אבל למרות היתרונות, בוועדת הבחירות עדיין מאמינים שזה פשוט מסוכן מדי. אז למה בעצם אין בחירות ממוחשבות? צריך לזכור שהבחירות מדובר בתהליך הכי חשוב במדינת ישראל, ההליך הדמוקרטי. לא ניתן לעשות תהליך שהוא בפריסה ארצית מבלי לבחון אותו בזהירות רבה מאוד, כאשר מדובר בעצם בתהליך שאין בו מועד ב', אין חזרה גנרלית, אין אפשרות לדחיית מועדים, והכל צריך לעבוד על הצד הטוב ביותר בפעם הראשונה. החברות מן הסתם לא מסכימות. בגלל שזה חשוב, אני חושב שצריך לסמוך על מערכת כזאת. אנחנו שמענו על מערכות בחירות שפתאום במקום 40 או 60 או 200 אנשים שהיו אמורים להגיע לקלפי, מצאו בתיבה 250 או 400 פתקים. הדברים האלה לא יכולים לקרות במערכת ממוחשבת. דווקא במערכת ממוחשבת השקיפות היא אדירה. אנחנו ממליצים לקחת הרבה דברים מהמערכת הפיננסית, כמו כספומטים, מערכות להעברת כספים ומסחר, ששם יש דרישה להבטחת מידע ברמה מאוד מאוד גבוהה, ואנחנו יודעים ליישם את זה במערכות של בחירות. יש מדינות כמו שוויץ, שבעצם פרסמו את הקוד מקור שלהם בחוץ, ואמרו לכולם, בואו תנסו לפרוץ אותנו. אז אם אנחנו הולך לכיוון כזה של פתיחות, נוכל גם להבטח אותם בצורה יותר טובה. חברת סופרקום הישראלית כבר קיימה את ההצבעות במערכת הביומטרית ברואנדה, אקוודור, זנזיבר ונפאל. אבל דווקא במדינות המתקדמות עוד לא מאמצים את רעיון ההצבעה הממוחשבת. מסתבר שרוב מדינות העולם מתחבטות כנראה באותן סוגיות. אנגליה, צרפת, איטליה, ספרד, גרמניה, הבחירות לא ממוחשבות. תמיד נסתכל ונצפה בהליך הבחירות שם, ההצבעה היא בפתק. צריך לקחת בחשבון שההצבעה האלקטרונית צריך לעשות מאוד בזהירות, מכיוון שאנחנו יודעים שתקיפת סייבר, מה שזה יגרום אולי, זה לשינוי תוצאה, וזה דבר שאסור שיקרה. ויש סיכון מסוים היום בעריכה של בחירות ממוחשבות, עם מערכות שלדעתי לא נבדקו ונבחנו היטב. אז האם הספירה הידנית היא באמת מאובטחת יותר ממערכות ממוחשבות? האם איומי הסייבר ישאירו אותנו לנצח עם הפתק ביד? אולי בעוד כמה שנים, אחרי שהמומחים יפצחו את השאלות האלה, נוכל סוף סוף להצביע ישר מהספה. בדיוק כמו הכוכב הבא, אבל לכנסת.